תשמעו את הדבר הבא. סינמטק תל אביב, שממומן על ידי המדינה בכ-6 מיליון שקלים, יקיים בסוף השבוע אירוע תחת הכותרת דת, חילוניות וקולנוע על תופעת ההדתה במרחב הציבורי. במהלכו יערכו הרצאות ויוקרנו סרטים הקשורים לפי המארגנים לתופעת ההדתה המחריפה ופושטת בכל התחומים, בהם חינוך, משפט, צבא, תקשורת, מרחב ציבורי, אומנות וקולנוע. מי שפרסמה לראשונה את הידיעה, ידי דניאל, אתה ערוץ 20. שלום, לילה טוב, עדי. ערב טוב. במה מדובר? אז ככה, כידוע, סינמטק תל אביב כבר ספג כמה וכמה ביקורות על אירועים שנויים במחלוקת, שהוא מארגן, בין היתר משרת התרבות לאחרונה, ועכשיו הגיע לידיעתנו שגם בסוף השבוע הזה מארגנים שם איזשהו אירוע התנגדות לתופעה נרחבת של הדתה במרחב כן. הציבורי בישראל. אוקיי. מעניין יהיה לראות שם על איזו תופעה רחבה כל כך הם מדברים, אבל אוקיי. איך זה נראה בתוך ההזמנה שם? אז ככה, הם מדברים על כך הטרנד הדתי הלכתי לא יחלוף אם לא נאבק בו ונעצור אותו. במפגשים יתאפשר לציבור הרחב להכיר את היקף ההדתה ולהיחשף לפעילות הקבוצה התל אביבית וקבוצות אחרות בעשרות ערים בארץ, הפועלות על מנת לשמור כיוון ולשמור על המרחב הציבורי באופן דמוקרטי, ליברלי, למען חברה שוויונית, סובלנית וחופשית. יופי של דמוקרטיה וליברליות. טוב, העניין הזה מרתק, אין ספק שיהיה מאוד מעניין לראות על אילו נושאים הם מדברים, מה הם מציגים, איזה סרטים, אבל גם מעניין אותי לראות מה התגובות בסיפור הזה, מה אומרים למשל במשרד הספורט. אז ככה אנחנו, בוודאי, באמת פנינו לשרת התרבות ופנינו גם לסינמטק, כמובן שגם להם צד בעניין. לצערנו עד לשעה זו לא הגיעו תגובות. טוב, יהיה מעניין לראות אם גם שם יבחנו את הדברים, אופי של סיפור עדי. תודה רבה. תודה רבה, נועם.